אהלן, אהלן, ג'מאע. לפני איזה חודש נסענו לרומניה לטייל שם. אני רוצה להגיד לכם, מקום מהמם. הרומנים, סוכר של אנשים. אנשים זהב, עם ערכים. פשוט נשמות טובות. אבל מה אני רוצה להגיד לכם? הגענו לרומניה, טיילנו, נהננו, ואז ראינו שיש מבצע באוניית טיולים. ככה, מסביב לרומניה, במיוחד לרומנים, זה כל הרומנים, עולה להם זול, $100 לחמישה לילות. אז מלא רומנים באים לשם. עולים לאונייה, מטיילים סביב רומניה, מבסוטים. אמרתי להם, מה, $300, $200, יאללה, אמרתי לה, בואי נעלה איתם. בואי נהנה, אוכל טוב וזה. וואלה, עלינו, סבבה. ביום האחרון, בלילה האחרון, לפני שחוזרים לנמל, יש ארוחה עם הקפטן של האונייה. איך שבאים לצאת מהחדר, היא אומרת לי, חיים כפרה, אני לא מוצאת את הטבעת יהלום. הפכנו את כל החדר, לא מוצאים את הטבעת יהלום. וואי, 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 וואי. עמד הדבר, מה? בואו, אנחנו הולכים עם השולחן של הקפטן, נשאר עם הקפטן לדבר איתו. הגענו לשולחן של הקפטן, הוא רואה את הפרצוף שלנו, אסוואט כזה, מועסי. הוא אומר, מה קרה, מה, לא נהניתם מהטיול? עמד לו, שמע, את האמת, אני אגיד לך, נהניתי, והיה מאוד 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 כיף, אבל לאשתי עבדה טבעת יהלום, מאוד מאוד יקרה. אבל מה הבעיה? קרא לאחד העוזרים שלו, תביא את המיקרופון. לגע את המיקרופון, אומר, גבירותיי ורבותיי, לגברת הנכבדה פה עבדה טבעת יהלום, אז מה שאני עושה זה דבר כזה. אני לוקח שטיח, שם אותו על הרצפה, נותן הוראה לקצין הראשון לכבות את כל האורות באונייה, ואתם, ואני סופר עד 4, 3, 4, ואתם תזרקו. מי שמצא, מי שלקח, שיזרוק את הטבעת. אני אדליק את האורות, וככה לא נדע מי זרק את זה שם. באמת, שמו שטיח אדום, תראו איזה אנשים. נתן הוראה לקצין הראשון לכבות את האורות, ספר 4, 3, 2, 1, הדליקו את האורות, אתם לא תאמינו, השטיח נעלם. I love you forever. תמשיכו לנסוע לרומניה. אין על הרומנים. I love you forever. יאללה, ביי.